איתי ליטבי, מי זה איתי ליטבי? איתי ליטבי, קדימה לחמש. חוץ מבצד הזה. דקה אבל. תחזיר לגעת, יופי. קח את הזמן עכשיו ביד. אתה רוצה שאני אהיה עם ערן? ילדים. לך על הסוויפ ביד, לך על הסוויפ. תוסיף פה פוסיף. אהרון אקרשטיין, שמואל קפטר, למזרן 6. אהרון אקרשטיין, שמואל קפטר, למזרן 6. בוא את היציבה הזאת, תביא אותו קרוב אליך. בוא את היציבה הזאת. תזיז את הידיים פצידה ותמשוך אותו עם הרגליים פנימה. סקסי. גם סקסי. אהרון אקרשטיין, שמואל קפטר, למזרן 6. זה הגז טועה, זה הגז טועה ביד. יאללה, ניצחת? אתה עושה עם פחד עכשיו. דודו, זמן ניקוד. אל תמשוך יד. זמן ניקוד. דודו, ניקוד. חיים אלטמן, דניס לוי, למזרן 3. חיים אלטמן, דניס לוי, למזרן 3. חיים אלטמן, דניס לוי, למזרן 3. גם דודו שתמשוך גם ותפסיד נקודה ותפסיד. תעשה מה. עד כאן אתה ניגע. 50 ביד, 50. יופי. אביתר סבן, אביחי בלילה, למזרן 2. אביתר סבן, אביחי בלילה, למזרן 2. תשב לאחור, יד. סוויפ, סוויפ ביד. איך על הסוויפ? יש לך דקה ו-15. להרחיק אותו. איך על הסוויפ? איך על הסוויפ? כנס מתחתיו, כנס מתחתיו. יש לך את זה, כנס מתחתיו. חבק את הרגליים שלו. איך על הסוויפ? תעלה למרכז. גו, תעלה למרכז. תפתח אותו טוב. זה שלך. תן הכל. עוד 55 שניות. אתה עושה את הסוויפ, אתה עובר את הגב וניצח. גו. תן לו עוד קצת, יפה. גו, חבק לו את הרקום. גרור אותו אליך, גרור קצת. כן. גרור אותו לקרקע. גרור, מצוין. 40 שניות. לא רואה. נקודה למי? מינוס 1. מינוס 1 ללבן? לא. ירד נקודות לזה עם הסגול. כן. כן. מוביל רק מנקודה אחת. זה ללכת לדאבל קורא. חיים אלטמן, דניס לוי, למזרן 3. 15 שניות. כל הכבוד. עכשיו זה הזמן.
8, 7, חיים נתן, יאללה אלי. 3, 2, 1, זמן! מי זה 4-2? מה קורה ב-6? לא, אי אפשר לחכות ככה, אנחנו לא מחכים. שיעמוד